תניה יומי ד' תמוז, שער האיחוד והאמונה, אמצע פרק י"א. אבל באמת בחינת אותיות הדיבור של מעלה היא למעלה מעלה ממדרגות ומהות חוכמה ושכל הנבראים, שהרי במאמר ואותיות נעשה אדם בצלמנו וגומר, נברא האדם בעל חוכמה ושכל, או אפילו באבל העליון לבד, כדכתיב היפח באפיו נשמת חיים. ואם כן, הדיבור באבל העליון הוא מקור החוכמה והשכל שבנשמת אדם הראשון, הכולל את כל נשמות הצדיקים שהם גדולים ממלאכי השרת. ראינו לפי שאותיות דיבורו יתברך הם בחינת המשכות כוחות וחיות ממידותיו יתברך המיוחדות במהותו ועצמותו בתכלית האיחוד, שהוא למעלה מעלה לאין קץ ממדרגת חוכמה שבנבראים, ולא נקראו בשם אותיות לגבי הנבראים אלא לגבי מידותיו יתברך בכבודן ובעצמן. כלומר, פה אדמו"ר הזקן מסביר לנו שאף על פי שדיברנו באריכות בפרק האחרון על זה שיש אותיות המחשבה ואותיות הדיבור כביכול כלפי הקדוש ברוך הוא, ככה זה מתואר, בכל אופן שלא נצייר את זה כאילו החוכמה, האותיות האלה הם כמו האותיות שאצלנו, אלא מה? האותיות שהוא דיבר עליהן, שהן מתייחסות לבורא, הם גרמו שיהיה בכלל את המציאות שלנו. כל החוכמה שלנו היא מתוך האותיות של הבורא. כלומר, כשאנחנו הסברנו אותיות, הסברנו שיש שכל ויש את האותיות, אותיות המחשבה, שזה בעצם ציורים חיצוניים כביכול. או אותיות הדיבור, שיש את מה שאני רוצה להביע, ויש איך שזה מובע באותיות של דיבור. אז הייתי יכול לחשוב שהאותיות זה משהו חיצוני, אז גם הנפש שלי היא יותר פנימית מאותיות. אומר האדמו"ר הזקן, לא, אל תטעה. כשאני אמרתי לך שזה אותיות, זה כוונה שזה אותיות כלפי המידות של הקדוש ברוך הוא. כלומר שהמידות של הקדוש ברוך הוא הן באות לפעול את פעולתן, להביע את עצמם ולפעול את פעולתן בחוץ, אז זה נעשה על ידי אותיות. כלומר אותיות ביחס למידות של הבורא. אבל כלפינו, החוכמה שלנו היא תוצאה של האותיות שבהם הבורא ברא, בהם הבורא פעל איך להביא לידי ביטוי, לפעול פעולה, את מידותיו. נשים לב שבעצם במשך הפרקים האחרונים דיבר גם על זה שהשכל והתיאור חוכמה וגם המידות וגם כוח הדיבור, המאמרות, הם נקראים ככה, הם מכונים, התארים האלה מתארים כביכול תכונות אצל הבורא, אבל באמת באמת זה רק כלפינו ככה מתואר הבורא, כי כלפי עצמו אין חוץ ממנו. והמידות והתארים האלה מתארים התייחסות למשהו חיצוני באיזושהי מידה. המידות ודאי, אבל גם השכל באיזושהי מידה. וכיוון שזה מתאר משהו שמתייחס למשהו חיצוני, אז ממילא אי אפשר להגיד את זה על הבורא שאין חוץ ממנו. לכן הסביר האדמו"ר הזקן במשך הפרקים הקודמים, שגם השכל, שהשכל שלנו תמיד מתבונן במשהו שהוא חיצוני לנו, והמידות מתייחסות למשהו שהוא חיצוני לנו, והמאמר זה מה שאנחנו רוצים לבטא את עצמנו כלפי חוץ, כל זה שייך רק איך שאנחנו מסתכלים על הבורא, כאילו אנחנו חיצוניים לו. ולכן אנחנו מייחסים לבורא את כל התארים האלה. אבל הקדוש ברוך הוא מצד עצמו שאין חוץ ממנו,
אז התארים האלה הם לא באמת מתארים אותו. אצלנו עכשיו שהוא מדבר על האותיות, הוא מדגיש נקודה הפוכה. אומר שכשאני אומר לך אותיות, אז אל תחשוב שהאותיות שיש אצל הקדוש ברוך הוא, זה כאילו גם כלפיך האותיות. כלומר, אותיות זה משהו שהוא כבר כאילו משהו חיצוני לגמרי, אז כאילו כלפי הבורא זה ממש חיצוני, אז גם כלפי אולי זה יהיה משהו חיצוני. אומר, לא, לא, לא. אתה בעצמך, המציאות שלך, היא תוצאה של זה שהקדוש ברוך הוא פועל פעולה שהיא כביכול, כביכול חוץ ממנו. וזה מה שהאותיות פועלות את עצם המציאות שלך. כלומר שהמציאות שלנו היא בעצם החיצוניות או החוץ כביכול ביחס לבורא. ולכן מה שיש אותיות ביחס לנפש האדם שהן חיצוניות ממנו, זה בעצם כלפינו, סליחה, אותיות שהן ביחס לבורא, זה כלפינו, האותיות האלה הן אלה שעושות את מציאותנו. אנחנו המציאות שהיא החיצונית כביכול לבורא, ככה אנחנו נבראנו, שנראה את עצמנו כנפרדים מן הבורא. כיוון שאנחנו רואים את עצמנו ככה, ממילא יוצא שהאותיות, שזה הפעולה שגורמת שתהיה משהו שהוא חיצוני, היא בעצם זו שפועלת את מציאותנו. ולכן, אם אני מנסה להבין שהאדמו"ר הזקן דיבר על כולם בחוכמה עשית, שאצל הקדוש ברוך הוא הכל זה עשייה, ואז הוא אמר שיש 500 דרגות, שכל, מידות, מחשבה, דיבור ומעשה. כשהוא דיבר על המאמרות, הוא דיבר על הדיבור. איפה נמצאת העשייה כביכול של הקדוש ברוך הוא? מה שיש משהו שהוא כביכול חיצוני, זה המציאות שלנו. המציאות שלנו, שהיא מה שאנחנו חווים את עצמנו כנפרדים, למרות שבאמת מצד הבורא אין חוץ ממנו, זה עצמו נקרא עשייה של הבורא. כלומר, שהאותיות של הבורא, שזה האותיות של הדיבור, הן בעצם פועלות מציאות של עשייה, שזה כאילו מה שקורה אצלנו, ומה שקורה אצלנו זה נקרא כבר עשייה כלפי הבורא. זה עצם המציאות שלנו. לכן בעצם במבנה הפשוט של שכל, מידות, מחשבה, דיבור ומעשה, כאילו האדמו"ר הזקן לא מדבר על זה, על המדרגה של עשייה. הוא מדבר על שכל ומידות, הוא מדבר על דיבור, הוא מדבר על מחשבה, על דיבור, יש מחשבה, יש דיבור. איפה העשייה? בעצם המציאות שלנו זה העשייה. אנחנו מצד עצמנו נפעלים על ידי האותיות, שהאותיות עניינם ליצור משהו שהוא חוץ. אלא מה? פה צריך להבין את נקודה מאוד מאוד חשובה, איך כשאנחנו מסתכלים על העולם אנחנו רואים כאילו זה דבר השם. נשים לב שכשהאדמו"ר הזקן הביא דוגמה לאותיות, הוא הביא שלוש דוגמאות בעצם. הוא הביא איך שהאותיות הן בעצם אותיות שהאדם הוא חושב, כדי שהוא יעשה מעשה הוא צריך לחשוב, וזה נקרא אותיות המחשבה. הוא הביא שהוא מצווה, כמו מלך המצווה לעבד, שהוא אומר לו, ואז האותיות הן גם אותיות המחשבה, אבל גם אותיות הדיבור, אבל בעשייה באמת כבר לא נמצא המלך. ויש אותיות שאפילו בעשייה, כלומר במשהו שהוא חיצוני, מתבטא המלך, מתבטא המדבר. הכוח של הדיבור, שהוא הביטוי שלי, הוא נמצא לא רק באותיות המחשבה שלי, לא רק באותיות הדיבור, שזה המשל של מה שאני חושב כלפי עצמי כדי לעשות, או מה שאני מצווה לאחרים, שזה אותיות הדיבור, אבל העשייה עצמה היא כבר חיצונית לי, אלא יש גם משל
למה שהאותיות כמו שהן פועלות בחוץ, הן עדיין מבטאות אותי, וזה מה שאדם מדבר דברי חסד ורחמים למישהו אחר, וזה פועל אצלו פעולה, אבל הפעולה שנפעלת אצלו היא נראית ביטוי של המדבר. ניכר המדבר בתוך מה שנפעל אצל הזולת שאיתו הוא דיבר. אז מצד אחד זה חיצוני לו, מצד אחד זה הוא. וזה דוגמה לאותיות כפי שהן יוצאות החוצה, אבל עדיין מבטאות את המדבר. אומר בעצם האדמו"ר הזקן ככה, כשאני לומד תורה, אולי גם כשאני מתפלל, תלוי, יש אותיות, יש אבנים, יש לבנים, כמו שהאדמו"ר הזקן מעריך בכל מיני מאמרים, זה לא המקום פה עכשיו להעריך בהם. אז כשאני מדבר אותיות שהקדוש ברוך הוא בעצם נמצא בתוך האותיות האלה, אז בעצם זה אותיות שהן גם מגיעות לעשייה ממש, הן כביכול חיצוניים, כי הן איך שאני מדבר, וגם זה עדיין מבטא את המדבר עצמו. לכן בהמון מקומות, באין סוף מקומות, וידבר על זה שהאותיות של התורה שאנחנו מביאים זה אותיות דבר השם ממש. איך שהן מתגלות בתוך המציאות. כמו שהוא יגיד הרבה פעמים, שזה נקרא ייחוד נשיקין, פה אל פה אדבר בו. שיש פה הפה, יש מה שהפה שלי אומר דבר הלכה, זה בעצם שגם הפה של השם מדבר את אותו דבר. זה בעצם דיבור של השם. אבל מה שהוא כתב פה, אצלנו, שהחוכמה שלי, כלומר החוכמה האנושית שלי, לא כשהיא הוגה בדברי תורה, לא כשאני מדבר בדברי תורה, אלא סתם עצם החוכמה שלי מצד עצמה, היא בעצם עשייה גמורה, כלומר חיצונית, שבאמת אפילו לא מבטאת את הבורא, את המדבר. כי זה משהו חיצוני. יש אותיות של המדבר, ויש איפה שהאותיות, הן לא מבטאות את המדבר. לכן, בעצם, כשרוצים לראות איך המדבר בתוך המציאות הממש חיצונית, בתוך החוכמה שלנו, הוא נמצא, זה כשיש אותיות של דברי חסד ורחמים, כלומר שהקדוש ברוך הוא נותן על ידי המידות שלו את התורה, נותן לעם ישראל את התורה, תורת חיים, תורת חסד, הוא מדבר איתנו את הדברים שלו, וזה פועל אצלנו שאנחנו גם פועלים את זה, אז באמת האותיות של השם הן מבטאות אותו גם כשהן כביכול ממשהו חיצוני לו, שזה איך שזה אצלנו. אבל כל עוד אנחנו לא מדברים בדברי תורה, רק עצם המציאות שלנו, אז אותיות שמבטאות את המדבר לא כל כך נמצאות. איזה סוג של אותיות יש? יש אותיות, כמו שהוא כותב, נקרא את זה בפנים, והנה, אין כף בית מיני המשכות, כן, האותיות, אין כף בית מיני המשכות חיות וכוחות שונים זה מזה, שבהן יבראו כל העולמות עליונים ותחתונים, וכל הברואים שבתוכם, שכך עלה ברצונו וחוכמתו יתברך לברוא העולם בכף בית מיני המשכות שונות דווקא לא פחות ולא יותר, ואין אין כף בית אותיות הקבועות בפה ולשון, כדתנן בספר יציגה. כלומר, שהקב"ה ברוך הוא בא לבטא את עצמו, כמו שהאדם, כן, במשל, האדם הוא בא לבטא, יש לו אותיות בנפש, הרבה הרבה אותיות, אבל הוא קבע אותם בפה, ככה מסביר הרבי, שהוא קבע אותם בפה, כלומר שעל ידי איך שהן נמצאות בפה, ככה הן יבואו לידי ביטוי ולידי גילוי. אז כשהוא בא להמשיך את עצמו בתוך המציאות, יש כף בית מיני המשכות. אלא מה? שבמציאות, כמו שזה אצלנו, לא ניכר האותיות. מה הכוונה שלא ניכר האותיות? בשביל זה נחזור לזה שיש פה עוד
צורה להסתכל על הדיבור של השם. הזכרנו שבאות ה' יש כמה חלקים. יש מה שהאות ה' היא נפיחה. יש מה שהאות ה' היא אחד ממוצאות הפה. המוצא הראשון בעצם מבחינה מסוימת של ה' מוצאות הפה. ואדמור הזקן שהוא בא להסביר את האות ה', מקום אחד בתחילת שער יחוד ואמונה הוא מסביר ש... התא זה א' עד ת' והי מוצאות, כלומר שההי זה בא להביע אי מוצאות הפה. ואילו באיגרת התשובה, ההי זה בעיקר להסביר את הנפיחה בפרקים ד' ה', שנשמת האדם יוצא מנפיחה. באיגרת הקודש ה', בעיקר זה להגיד שהאבל שאחרי האותיות הנאמרות יש אבל, זה נקרא חומר האותיות. זה לא הצורה של האותיות, אלא החומר של האותיות. נמצא שכשאני מסתכל על העולם באופן פשוט, עוד לפני שאני מדבר דברי תורה, אלא סתם העולם זה גם אותיות של השם. אבל איך האותיות של השם, איך אני רואה את העולם כאותיות של השם, זה אני רואה את זה קצת בצורה אחרת. כיוון שאני לא רואה איך השם כאילו מבטא את עצמו, אז איפה זה נראה שהוא מבטא את עצמו? החומר, כלומר עצם המציאות של העולם, זה שיש בכלל מציאות לעולם, עוד בלי פרטים בכלל, רק עצם זה שיש ממשות וחומר, זה בעצם נובע מזה ש... הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה את המציאות. כלומר, אני יכול להסתכל על המציאות כאילו היא איזה דמיונות שלי, ובאמת אין מציאות כזאת. אבל באמת, כיוון שאני מרגיש שזה משהו שהשם עשה את זה, זה לא המצאה שלי מה שאני רואה. זה השם באמת עשה את זה, וכשהשם עושה, אז זה ממש קיים. אז כשאני מסתכל על זה כאילו זה מציאות של השם, זה איך שהשם המשיך את עצמו לפה, זה עוד בלי שום פרטים, זה עצם זה שאני מתייחס למציאות כמציאות, כממשות, בלי שום חילוקים, בלי שום פרטים, זה נקרא ההבל, החומר של האותיות, הבל הפה. או שזה בא לידי ביטוי בנפיחה, שזה הנשמה שלי, שזה איך שהנשמה מרגישה שהיא באה מנופח, כלומר שהיא לא עברה דרך מוצאות הפה, אלא מורגש הנופח בתוך הנפיחה. וכשההבל יוצא בלי מוצאות הפה, בעצם זה גורם שיהיה נשמות, נשמה דאצילות, כמו שאמרנו, שהיא מרגישה את מקורה. אבל יש מה שזה יוצא עם האבל יוצא דרך האותיות, דרך המוצאות, וזה הופך להיות עם אותיות, ואז יש להם צורה וחומר. החומר הוא עוד פעם קשור להבל עצמו, והוא עצם המציאות. זאת אומרת שעצם זה שאני מרגיש שיש פה מציאות, זה בעצם שאני חושב שזה לא דמיונות שלי, המציאות. יש אצל הגויים איזה פתגם כזה מפורסם, אם אני חושב, סימן שאני קיים. אז זאת אומרת שצריך סימנים. מה הכוונה? כי אולי זה הכל דמיון. אבל שאני חושב שזה לא דמיון, זה בעצם פשוט לי שזה לא דמיון. כלומר שזה לא יצא ממני, זה לא פרי שלי, כמו שאומרים, פרי הדמיון שלי. אלא זה ממש מציאות, כלומר שהשם עשה את זה, לא אני עשיתי את זה. זה שזה ממש השם עשה את זה, זה נקרא החומר. וזה ההבל, וזה ההי בפירוש, כמו זה כאן מפרש באיגרת הקודש, את האות ה. אבל יש מה שהאות ה היא מוצאות הפה, שזה חותך את כל ההבל בחתיכות, וההבל נבלע בתוך היצורים שהמוצאות עוצרים את ההבל בתוכם. וזה, כמו שאמרנו, זה ההמשכה של החיות בתוך הטבע. זה נקרא דיבור, זה נקרא אותיות.
זה מה שאני רואה פרטים בעולם. זה שהעולם הוא מחולק לפרטים, זה משם אלוקים. האי הראשונה, האי שדיברנו עליה קודם, שזה החומר, זה משם הוויה. אי תתאה של שם הוויה. אבל האי מוצאות, זה בעצם מה זה מגיע משם אלוקים. כמו שהאדמו"ר הזקן הסביר, שהכלים והאותיות הם פעולה של שם אלוקים. זה לעשות חיתוך, לעשות פרטים, שבמציאות יש פרטים ופרטי פרטים. שהיא מחולקת, זה פעולה של האותיות. או פעולה של אי מוצאות הפה. אחר כך, יש גם צירוף, כמו שהסברנו, וזה נקרא שיש גם נפש. כלומר, שהחומר עצמו הוא משם הוויה, הפרטים הם משם אלוקים, ולכן שם אלוקים הוא כביכול, הוא בא לידי ביטוי בזה ששם הוויה הוא מתחלק לחלקים, חלקים, חלקים קטנים מאוד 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 מאוד, שזה נקרא שבירת הכלים של עולם התוהו, אז זה עצם החומר. אחרי זה שנעשה על ידי שם אלוקים, נעשה פרטי, נעשה גוף, משהו שיכול להכיל אור, וכל ההתגבשות של הפרטים ביחד, זה על ידי שם אדנות, שבעצם יש בזה נפש. זאת אומרת, שאני מסתכל על העולם, יש לי, ואני לא רואה את המדבר, אני רק רואה את העולם. כשאני רוצה לקלוט שבעצם זה דיבור גם, אני בעצם צריך לשים לב, שמה הכוונה שזה דיבור? שעצם מציאות הממשות והחומריות זה שם הוויה. זה ההי של שם הוויה. כלומר, זה הנפיחה, זה עצם הממשות, זה מה שהקדוש ברוך הוא ממשיך את עצמו לתוך המציאות. ממשיך את עצמו להיות כמו מציאות. זה מציאות של השם. אין מציאות חוץ ממנו. אחר כך זה שיש פרטים, כל עוד זה ככה, זה כמו שכתוב, שזה, השורש של זה, זה בעולם העקודים, שהכל עקוד, הכל זה השם. אין חילוקי פרטים. על מה שיש פה פרטים במציאות, שאני רואה את העולם, אני רואה פרטים. העולם מורכב מהרבה פרטים מבחינתי. יש פה הרבה פרטים. פרט זה בעצם שהממשות נכנסה לתוך אותו פרט ונבלעה כביכול בתוכו. וכשאני רואה את העולם, אני לא רואה את הממשות הכללית בכלל, אני רק יכול להבין את זה. אני מצייר שבעצם יש פה איזה ממשות, מי שעשה את הממשות הזאת, זה הכל זה בעצם הוא. לכן אין חילוקי פרטים. אבל כשאני מנסה להסתכל בתוך המציאות, מה זה אומר מציאות? מציאות זה הפרט הזה, והפרט הזה, והפרט הזה, והפרט הזה. זה אותיות. אבל זה שאני רואה שיש צורה, זאת אומרת שבסוף שאני רואה, אני לא רואה פרטים מבודדים, או כל פרט עומד בפני עצמו בלי שום זיקה. אני רואה שהם עם זיקה, והם בעצמה, כל אחד הוא גם, כל דבר במציאות הוא גם מורכב מהרכבה, כי היא תופסת מקום כמו שבארנו, זה נקרא כבר שם הדמות. אבל כל זה, זה כשאני מסתכל על המציאות כמו שהיא לא, היא לא מראה שהיא מבטאת את השם. אלא היא נראית חיצונית. אבל כמו שהדיבור הוא מבטא את השם, אז יש את אותיות המחשבה שזה עולם הנשמות, שזה איך שהשם חושב בינו לבין עצמו, וזה נקרא עולם הנשמות. ויש איך שהוא מדבר ומצווה לאחרים, שזה מלאכים. ויש איך שהאותיות הן גם פועלות בתוך המציאות שלנו על ידי דברי תורה. כלומר שבאמת זה דברי חסד ורחמים, איך שזה נהיה אצלנו, וזה כביכול אותיות הכתב, שיש כאילו מציאות שעליה כותבים. כשבאמת מי זה המציאות הזאת? המציאות הזאת זה השם בעצמו. המציאות הרי החומר, זה באמת באמת אין סוף, האור אין סוף. לכן כשאדמו"ר הזקן, הוא רוצה לדבר על האותיות בעשייה, זה כאילו יש אותיות שהמדבר מבטא את עצמו
במשהו שהוא חיצוני לו. אבל באמת, באמת, כמו שהסברנו קודם, מה זה החיצוני לו? זה החומר, זה הממשות, שזה הוא ממש בעצמו. כלומר, כשאני לא רואה שזה ביטוי שלו, אלא זה הוא, זה המציאות, ונחקק בתוך המציאות משהו שמראה שהוא מבטא את עצמו, וזה האותיות כמו שהן מופיעות אצלנו, וזה נקרא אותיות הכתב. לכן מסביר פה האדמו"ר הזקן, ואין אין כפת אותיות הקבועות בפה ולשון כדתנן בספר יצירה, ותמונתן בכתב היא מורה על ציור ההמשכה, כמו שיכתוב לקמן. כן, זה איך שזה מצטייר שזה נמשך. שגם אותיות הדיבור והמחשבה שבנפש בנפש האדם הן המשכות מהשכל והמידות שבנפש ממהותן בעצמותן, כמו שכתבתי במקום אחר. כלומר, הכל הכל זה איך שזה נמשך מהקדוש ברוך הוא. רק שבכתב יש כביכול משהו חיצוני שמחזיק את זה. ולכן כשזה מגיע לעשייה, כמו שאדמו"ר הזקן מסביר באיגרת הקודש י"ט, שאיך שהאותיות הן מצד הנפש עצמם זה בריאה, איך שאני צייר את עצם זה שיש את האותיות מצד המחשבה עצמה, זה מה שמבטא את הנפש, זה נקרא אותיות המחשבה. איך שאני מצייר אותיות של דיבור, זה אותיות הדיבור, זה נקרא יצירה, זה כבר, זה לא רק מחשבה, זה כבר דיבור וזה כבר יצירה. ואיך שאני מצייר שיש אותיות של כתב השורי, זה כבר עשייה. כלומר, שמה זה העשייה? זה בעצם איך שזה כתוב בתוכנו. שאנחנו כאילו מציאות חיצונית, וזה כתוב אצלנו. וזה נקרא אותיות הכתיבה. אז יש לנו אותיות כמו שמבטאות את הנפש, איך שהנפש מבטאת את עצמה באותיות, יש איך שזה, אני מצייר את האותיות, מה זה הקול של האותיות והמבטא של האותיות, ויש איך שהאותיות מצוירות בכתיבה. וזה מכוון כנגד בריאה, יצירה, עשייה, שזה כנגד נשמות, מלאכים והעולם הזה. שבעצם, כשזה מבטא את, את המדבר, מבטא את הבורא, אז הנשמות מבטאות את, את הבורא בזה שזה כאילו כמו אותיות המחשבה, שזה בינו לבין עצמו, והמלאכים זה כמו שזה אותיות הדיבור, איך שהוא מצווה כדי שתהיה עשייה, וזה גם מבטא אותו, ויש האותיות כמו שהם בתוך המציאות שלנו, שזה על כתב, זה על מציאות כביכול חיצונית. אבל זה לא באמת חיצוני. למה זה לא באמת חיצוני? כי כמו שאמרנו, כשאני מסתכל על העולם כאילו הוא חיצוני להשם, אני מסתכל כמעט הפוך. מה הכוונה כמעט הפוך? אם כשזה מבטא, אז אני אומר שהקדוש ברוך הוא זה, זה האור. ושם הוויה זה אור, ושם אלוקים זה כלים. ושם הדנות זה כבר שיש מציאות ממש חיצונית, עולם נפרד. עכשיו זה כמעט מתהפך. שם הוויה זה עצם החומר, שם אלוקים זה הפרטים, ושם הדנות זה ההרכבה שמחברת את כל הפרטים. זה כמעט כמו להגיד חומר וגוף ונפש בגוף. ולכן כשיש אותיות הכתיבה זה בעצם כאילו כותב במשהו חיצוני. מה הכוונה במשהו חיצוני? שכלפינו, כשאנחנו מסתכלים על העולם, הוא נראה לנו חיצוני. אבל אף על פי שהוא נראה לנו חיצוני, כשאנחנו חושבים טוב, אנחנו רואים שגם העולם כמו שהוא חיצוני, הוא בעצם דיבור של השם. למה הוא דיבור של השם? כי הוא בעצם חומר שזה שם הוויה, ה-A של שם הוויה, ההבל, ופרטים. זה שהעולם מחולק לפרטים זה האותיות, וזה שיש הרכבה שהמציאות היא מתגבשת לצורות, זה בעצם משם הדנות, וזה על העולם החיצוני הזה שקיים, מתלבשות
האותיות שמבטאות את הבורא, כמו שבאמת אנחנו מרגישים שהן מבטאות את הבורא, שזה מורגש שזה ביטוי של הבורא, שזה או אותיות המחשבה הנשמות, או אותיות הדיבור מלאכים, או איך שזה מצייר אצלנו ממש על ידי תורה והלכה. נוסיף עוד דבר אחד, שלפי זה אפשר להבין טוב את מה שאומר האדמו"ר הזקן בסוף איגרת הקודש A, כותב שמה זה דאביד שמה, כן, שצריך לעשות את השם של השם, שם הוא מסביר מה זה האות A, אומר שיש שאני לומד תורה, אבל יש שאני עושה חסד, לעשות חסד זה נקרא ההבל של האות A, שאני מבטא את השם במשהו שלא מבטא את השם. כשאני לומד תורה זה אותיות, שהאותיות מבטאות את השם. כשאני עושה חסד זה מבטא את השם, אבל זה מבטא את השם במציאות גשמית שלא מבטאת מצד עצמה את השם, למרות שבאמת באמת תהיה השם בעצמו. לכן כשאני עושה חסד שהוא משהו אלוקי, אני בעצם אומר שהמציאות, החומר של המציאות, זה משהו אלוקי. זה נקרא ההי, ולכן הוא מוסיף שם בסוף האיגרת משהו חשוב. אומר שכשאני לומד, עדיין באיזשהו מקום, זה כאילו בינו לבין האדם, כאילו האדם הוא בינו לבין עצמו. כשאני עושה חסד זה משהו שהוא חיצוני לגמרי. זה האות אי, שזה הופך את המציאות לממשית ממש, שיש כביכול משהו שהוא חיצוני לגמרי. למרות שבאמת באמת זה השם בעצמו, זה שם הוויה, זה אור אינסוף בעצמו, איך שהוא מתפשט פה על ידי שם הוויה. והוא בכלל לא נראה כאילו זה מבטא משהו, כי זה הוא בעצמו. אז דווקא משהו הכי הכי כאילו חיצוני, שכאילו זה לפעול במשהו שהוא חיצוני לו, הוא באמת באמת זה הוא בעצמו. אז נסיים את התניא יומי של היום. כדתנן בספר יצירה, סליחה, ואינן כפות אותיות הקבועות בפה ולשון כדתנן בספר יצירה, ותמונתן בכתב עם מורה על ציור ההמשכה כמו שכתוב לכמן, שגם אותיות הדיבור והמחשבה שבנפש האדם הן המשכות מהשכל והמידות שבנפש ממהותן ועצמותן, כמו שכתבתי במקום אחר. כלומר שבעצם אני מסתכל על כל המציאות של האותיות כהמשכה של הנפש, ולכן כשאני מסתכל על החוכמה שלי ועל המידות שלי ועל המציאות שלי, אני לא רואה אותם כהמשכה של השם, אלא אני רואה אותם כמשהו חיצוני, ולכן זה לא נקרא אותיות, זה נקרא משהו חיצוני נפרד. אבל מה שזה נקרא אותיות, זה הכוונה שהאותיות של השם הם המשכות של השם, וזה מה שגורם שיהיה את המציאות שלי. כלומר, זה שיש את המציאות שלי כבריאה, זה מה שנגרם על ידי האותיות. אבל בעצם, כמו שאני רואה אותה חיצונית, את המציאות, אפילו את המציאות של השכל שלי, של החוכמה שלי, זה לא יותר פנימי מהאותיות, אלא הפוך. זה החוכמה שלי, היא תוצאה של האותיות. שהאותיות פועלות משהו חיצוני, ואני, כולל החוכמה שבי, באמת משהו חיצוני כלפי זה שאני, כלפי האותיות, שבעצם האותיות זה המשכה של השם, המשכה של כוחות של השם, של משהו אלוקי.